רוט 66, הרחוב הראשי של אמריקה, כמו שקוראים לו. הכביש ההיסטורי שליווה את המדינה ב100 השנים האחרונות, עיצב את התרבות האמריקאית והוביל את המסע של האמריקאים מערבה. אז אני תומר, בשנים אני חלמתי לעשות רוד טריפ מסביב לארצות הברית. עכשיו שהייתה לי הזדמנות לעשות את זה, התחלתי במערב. אני תכננתי טיול קצר מיוטה לקליפורניה דרך לס וגאס, והלכתי על רעיון יותר מעניין. אני הוספתי עוד כמה שעות לנסיעה בשביל לסטות מהכביש המהיר ולחוות את רוט 66, עם העבירה הזאת של האמריקן האותנטית ותחושה כאילו נסעתי אחורה בזמן. התחלתי את המסע בלס וגאס. עשיתי טיול יום ב-Red Rock Canyon ובדף ואלי, ובלילה אני הסתובבתי בסטריפ. אמנם העיר הייתה יחסית ריקה, אבל וגאס כמו וגאס, תמיד יש כאוס עם ניאונים בכל מקום וקזינואים מלאים. ביקרתי מוזיאון הניאון בעיר וגם במזרקה המפורסמת בסיזרס, והלכתי לישון מוקדם. משם יצאתי לכיוון רוט 66 באריזונה. התכנון הוא טיול של יומיים, ולילה במוטל מיוחד על התוואי הישן של הכביש, עם כמה נקודות עצירה בדרך. ולעצירה הראשונה בטיול, הוברס דם, סכר ענק בנהר הקולורדו, כ-40 דקות מווגאס. הסכר עצמו זה פלא הנדסי מטורף, ובזמנו זה היה סכר הבטון הכי גדול בעולם. בפנים יש מוזיאון מעניין שאני ממש אהבתי, ולדעתי חובה לבקר בו בדרך, או סתם אם אתם באזור לס וגאס. עובדה מעניינת היא שהכביש על הסכר חוצה בנבדה לאריזונה, ואפילו עוברים לאזור זמן שונה. יש שם כזה 2 שעונים בכל צד של הסכר. אני רוצה לקחת שנייה להודות לחברי הטוב ננקוב, שצפה עד עכשיו בחלק הזה בסרטון ואמר לי וואו, ונתן לי את הכוח להמשיך. אז אם אתם אוהבים את הסרטון, תרשמו בתגובות, תודה לננקוב. יאללה, ממשיכים. ממש כמו בסרט קארס, או מכונת בעברית, במקום לנסוע על הכביש המהיר, אני בחרתי בכביש הישן. לעבור דרך הערים והעיירות ישנות, ולחוות את ההיסטוריה האמריקאית. התרבות של החופש, העיירות המרוחקות, מערב פרוע, מכרות, דיינרים, מוטלים, וכמובן רוד טריפס, מסל קארס ואופנועי ארלי. למשל על הכביש אני ראיתי קבוצות של כמה חבר'ה שהזכירו מוסטנגים עם גג נפתח, ונסעו חבורה כזה של 3-5 מכוניות ביחד. ממש החלום הגברי. אז אחרי שעה של נסיעה, מגיעים לעיירה הראשונה שלנו. קינגמן, אריזונה. אפשר לראות איך אני נוסע על הכביש הישן, וממש כמה מטרים ממני עובר האינטרסטייט. הכביש החדש, שפשוט דילג על העיירות, לפעמים בכמה מטרים. תסתכלו רגע על כמות המכוניות שעוברות שם, ותחשבו כמה תיירים העיירות האלה פספסו במרכאות. חלקן מתו ממש בלילה אחד מפתיחת האינטרסטייט. זה פשוט מטורף. ישר שראיתי את קינגמן, הבנתי שזאת עיירת מדבר קלאסית על הכביש. מרגישים את העבירה. היא נמצאת על צומת קווי רכבת היסטוריים שנסעו מערבה, שלימים התפתחו להיות רוט 66. העיירה נמצאת באזור הררי ליד הקולורדו ריבר, וחיו בה בעבר גם שבטים אינדיאנים. הדבר הראשון שעשיתי בעיר היה ללכת לרוט 66 מיוזיאם, שנקרא גם פאוור האוס. כבר מבחוץ הבניין נראה מיוחד. זה מבנה בן 100 שנה שהיה פעם תחנת הכוח של העיירה והסביבה. הוא עשוי מלבנים, והוא משופץ בצורה אותנטית כזאת בשביל לשמור על העבירה. כרטיס עולה $10, שזה שווה מאוד לדעתי, כי הוא כולל גם כניסה לעוד כמה מוזיאונים בעיר. אני ביקרתי רק באחד מהם, זאת אומרת חוץ מהאחד הספציפי הזה, אבל על האחרים אני נאלצתי לוותר. החלק האהוב עליי במוזיאון זה ההתמקדות שלו לשנים הראשונות של הכביש, בתקופת השפל הגדול, וסופות האבק, שזה המשבר הכלכלי הכי גדול בתולדות ארצות הברית. תחשבו על זה, משפחות שיבדו הכל, והיו חייבות להשאיר את כל חייהן מאחור. כל מה שנשאר להם פשוט דחפו לעגלה, לבגאז' ויצאו למסע הגדול מערבה, בתקווה לחיים חדשים. התחלתי בחדר המרכזי. שם יש תערוכה על כלי התחבורה הראשונים על הכביש. כרכרות, משאיות ישנות, ודוגמה למחנה של משפחה ממוצעת על הכביש. בגלל סופות החול והחום הקשה במדבר, היו כאלה שסחבו איתם ברזנט ענק, ובנו לעצמם אוהל מאולתר, בשביל שהם יוכלו לישון ביום ולנסוע בלילה. אל תשכחו שלפני 100 שנה, זה לא בדיוק הטסלות של היום, עם המזגן וקירור בכיסא, מסאז' אוטומטי וכל הפינוקים האלה. אתם משפחה שעוברת מערבה לקליפורניה.
וכל מה שלקחתם איתכם זה רק מה שנכנס בבגאז'. מה אתם מביאים איתכם? אז כמו ששמתם לב, הקטע במוזיאון הוא יותר לתת לכם את ההרגשה כאילו אתם ממש במקום. ואחד הדברים שהכי מאפיינים את מערב ארצות הברית זה כל העניין הזה של העיירות שהתחילו כעיירות קריאה. בעצם עיירות של אנשים שיגיעו לחפש זהב. אז גם כאן יש פה מסדרון כזה שבעצם מדמה מכרה ישן. ההיסטוריה ממש מקבלת חיים עם התמונות והטקסטים מהתקופה. וביחד עם השקט שהיה שם, ממש הרגשתי כאילו צללתי אחורה בזמן. לדוגמה עם השיר הזה, אריזונה של ג'ק בריינט פיירבור. בשורות האחרונות הוא כותב, במילים שלי, אתם האנשים באוקלאומה. אם אי פעם תגיעו למערב, תדאגו שתהיו לבושים היטב, עם כיסים מלאים, בכסף וזהב. אתם תקוו שהייתם מתים אם תגיעו למדבר. תתגעגעו לאוקלאומה ולמיטת הנוצות הטובה מהעבר. אנשים אז ממש ידעו איך להתלונן בקלאס. ועוברים לצד הקלאסי של הכביש. בתחנת דלק עמד רכב מהתקופה, והיה עליו מזגן מגניב, של פעם, מה שנקרא. הוא היה פופולרי בשנות ה-30 וקצת אחרי. מים מטפטפים לתוכו, האוויר החם גורם לאידוי של המים, וככה נכנס אוויר קריר לתוך הרכב. ככל שיש פחות לחות באוויר, ככה המזגן יעיל יותר. מה שהיה פשוט מושלם לאוויר המדבר החם והיבש שיש באזור. אז החוויה האישית שלי הייתה מצוינת. המוזיאון אמנם קטן, אבל יותר בסגנון כזה של כנס תרגיש איך זה היה, מאשר לבוא וללמד אותך את כל ההיסטוריה של המקום והתקופה. סך הכל זה פנינה אמיתית במדבר, ואני מאוד ממליץ להיכנס. חוץ מהתערוכה המרכזית, יש גם תערוכה של רכבים חשמליים מכל התקופות. בין אם זה מהדגמים הראשונים לפני כ100 שנה, ועד לרכב שנבנה באוניברסיטה בארצות הברית, שהיה הרכב החשמלי הכי מהיר בעולם ב-2010, והוא הגיע כמעט ל-500 קמ"ש. בסוף ראיתי סרט שהוקרן שם. הסרט הוא בערך שעה, אבל אני ראיתי את החלק העיקרי, שזה כזה רבע שעה. בסרט בעצם מדובר על איך אדם פשוט החליט להיכנס מפגש בבר באריזונה, במטרה להציל את רות 66 ולהפוך אותה ליעד היסטורי. בזכותה מדינת אריזונה אימצה את הכביש והפכה אותו לאטרקציה תיירותית. מאז הכביש חי ובועט, עם המון מבקרים שנוסעים עליו כל הזמן. מכאן גם נולד המשפט Gone but not forgotten, שבעצם זה מתאר את הכביש, כי מצד אחד הוא איננו, אבל מצד שני הוא לעולם לא נשכח. But Angel noticed that every time someone trickled into town off the superhighway, of any age, they would talk about Route 66 in the days of old, when they were children traveling with their families. Some of them were even the kids of the Grapes of Wrath folks. The idea hit Angel, and every fiber in him became dedicated to bringing back the dream. It was hard, mighty hard, but he pounded the pavement and the doors of those who would listen. Finally, the first famous meeting was called at the Copper Cart Restaurant, February 18th, 1987 at 1 p.m. But we're there to help, and help they did. Not City Hall, not any congressman, not any university professors, but just the people. We the people, as Angel likes to call it. And they raised their voices and would not go away or be discouraged until finally November 1987, Arizona declared Route 66, historic Route 66 of Arizona, from Seligman to Kingman. And soon, all of Arizona Route 66 became historic Route 66. שימו לב שכמו בכל עיירה קטנה בארצות הברית, מומלץ להגיע בבוקר כי דברים נסגרים מוקדם. הכרטיס למוזיאון כלל גם כניסה לפארק עם קטר ישן, וכניסה לבית היסטורי שנמצא משהו כמו 5 דקות במוזיאון. אבל בגלל הלו"ז הצפוף, אני ויתרתי על שני אלו בשביל להגיע לקליפורניה בזמן. המקום שכן בחרתי לבקר בו הוא מוזיאון המואבי. זה מוזיאון קטן וחמוד שמראה תערוכות על האינדיאנים, הקאובויז ואפילו על מלחמת העולם השנייה ואיך זה מתקשר לאזור. בכניסה מתנדב מבוגר וחמוד סיפר לי סיפור מדהים. החדר הראשון שמגיעים אליו זה קיר ענק עם ציורים של כל נשיא ארצות הברית. מסתבר שזה רק אחד מ3 קירות כאלה בכל המדינה, כשאחד מהם נמצא בבית הלבן. יש שם גם תערוכה של אוכף ענק, והסיפור הוא שהוא שייך לשחקן מערבונים מפורסם שהיה שמנמן, ועשו לו אוכף מיוחד.
זה בעצם הדברים הקטנים שהופכים את הביקור לחוויה מעניינת שזוכרים. יש שם קצת מכל דבר, שמספיק כזה לשעה במוזיאון, מקום מומלץ שאפשר לסיים די מהר. בסך הכל קינגמן היא נקודת עצירה מצוינת למשהו כזה כמו 2-3, לטיול כמו שלי, מי שנוסע באזור לס וגאס בקליפורניה, לדעתי זו תחנת חובה בדרך, מי שמחפש את הצד ההיסטורי. מכאן ממשיכים לעיירה הבאה שלנו, אוטמן, בדרך ממש מיוחדת בערים השחורים באריזונה. הקטע של הכביש בערים מאתגר. בימים הראשונים של רוט 66 היה כל כך קשוח שאנשים אשכרה היו משלמים למקומיים בשביל שינהגו להם באוטו. למה? כי בשנות ה-20 וה-30 הרכבים עבדו עם מערכת דלק שמוזנת מכוח המשיכה. דלק טפטף למנוע. על כביש ישר זה עובד סבבה, אבל מה קורה בעלייה? הדלק לא מגיע למנוע והוא נחבא. מה עשו המקומיים? הם נגיד היו נוסעים בעליות ברוורס, וככה המכל נשאר מעל המנוע, והדלק הצליח לזרום. וזה לא נגמר שם. מנועים ורדיאטורים התחממו בשניות, והיה צריך לדעת איפה לעצור ולתת לרכב להתקרר. גם הברקסים של פעם לא היו אמינים, ובכביש מלא בפיתולים ותהום בצד, צריך מישהו עם ניסיון שיודע איך ואיפה לבלום. תנסו לדמיין רגע למשל את כל הרכבים שתקועים בכביש אחד בעלייה לירושלים. מי ששרד את הדרך ארוכה מהמזרח לקליפורניה, בסוף היה נתקע מול הקטע הקטן הזה. אחרי באמת אלפי קילומטרים, מה שעומד בינך לבין קליפורניה זה סתם כביש ערירי מתסכל. והם כמובן העדיפו לשלם למקומיים. ככה גם היה עוד מקור הכנסה למקומיים, שלצערם נעלם ביחד עם הכביש. והדבר הראשון שאני רואה כשאני מתקרב לאוטמן הוא כמובן חמור. היום העיירה מפורסמת בגלל החמורים שמסתובבים בה, ואני לא מדבר על התיירים כמובן, סתם. הם צאצאים של החמורים שהיו מביאים את הציוד למכרות, וכשכבר לא צריכים אותם הם פשוט שחררו אותם. היום הם חופשיים, מסתובבים בעיר כמו מלאכים, ומחכים שמישהו יאכיל או ילטף אותם. אני חושב שזאת האטרקציה בעיר. ממש כאילו הם התושבים, ואנחנו התיירים שחיים בעיר שלהם. אז אחרי הנסיעה המאתגרת הגעתי לעיירה, שהפכה להיות התחנה האהובה עליי. היא התחילה בתור עיירת קוראים קטנה, אבל בשנת 1915 מצאו שם כמויות מטורפות של זהב, והיא הפכה להיות העיירה משוגעת. ברגע שהזהב נגמר, ובעיקר כשאינטרסטייט 40 נפתח, היא כמעט הפכה לעיירת רפאים. עד שהתחילה התיירות של הכביש והצילה אותה. בסוף, כל אוטמן מרגישה כמו איזה מוזיאון פתוח אחד ענק. יש שם אווירה אותנטית של עיירת קורים במערב הפרוע, וזה מה שאני הכי אהבתי. מדי פעם יש מופעים ברחוב הראשי, בסגנון כזה קרב יריות, אבל אני הגעתי לקראת אחר הצהריים, אז לי אישית לא יצא לראות. בעיירה יש גם מלון מפורסם, שלפי האגדה הוא רדוף, ואפילו אירח זוג שחקנים מפורסמים בערך הדבש שלהם בתחילת המאה הקודמת. שכחתי מזה האמת ואני לא ביקרתי בו, אבל רק לדעת שזה קיים שם מוסיף לאווירה. דיברתי עם כמה מקומיים בחנויות והם ממש נחמדים שם. אני חושב שהשאלה שעולה לך ישר בראש היא איך הגעת לפה? למה? והתשובות שלהם מעניינות. חלק בפנסיה ופשוט חיפשו מקום לנוח בו. חלק טיילו וכשהגיעו לכאן פשוט לא רצו לעזוב. בסוף של דבר השקט של המדבר עושה את שלו. הם שיתפו איתי סיפורים מעניינים, ואני חושב שזה באמת החוויה הכי טובה בטיול, וזה משהו שלקחתי איתי לכל ההמשך שלו. כל זה, ביחד עם החמורים החמודים, הופך את אוטמן לאטרקציה הכי טובה שהייתה לי על הכביש. בשורה התחתונה, זה באמת אחד המקומות שהכי החזירו אותי אחורה בזמן. אני ממליץ להקדיש פה כזה שעתיים, אפשר לטייל בעיירה, להסתובב בחנויות, ואפילו לאכול משהו קטן.
ממשיכים לקליפורניה. חציתי את נהר הקולורדו ועליתי על האינטרסטייט. כאן למדתי את השיעור הראשון שלי בארצות הברית. אם פספסת יציאה במחלף, תתכונן לעוד שעה וחצי של נסיעה. גם ככה כבר היה כמעט לילה, והעלוש שלי נהיה גבולי. אבל יצא לי מזה דווקא משהו טוב, כשהצלחתי לעשות תמונות יפות עם הרכב והכביש בשקיעה. אני החלטתי שאני אסע עליו בכיף, ואני פשוט אהנה מהדרך. ומשם גם הבנתי שאצטרך המון ספונטניות ברואוטריפ. בסוף הגעתי לתחנה האחרונה של היום, רויז קפה אנד מוטל. הדבר הראשון שרואים הוא כמובן את השלט האיקוני, בעיקר כשזה בחושך עם הניאונים, באמצע שום מקום מדבר. המקום עצמו הוא תחנת דלק ישנה עם מוטל עתיק. העיירה המקומית מתה כשהכביש הוחלף באינטרסטייט, שעקף אותה ממש באיזה 20 קילומטר. אבל בשנת 2005, אדם שאוהב את רות 66 קנה אותה, זאת אומרת את כל העיירה, וחידש את המקום. עכשיו תקנו והחזירו את האורות לשלט המיוחד, ואפשר אפילו לתדלק שם. יש שם קפה חמוד בתחנת הדלק, עם אוכל ומזכרות, והמוטל הישן מוקף בחלונות זכוכית, ככה שאפשר להסתכל איך הוא נראה מבפנים. אומרים שהבחור משפץ את כל האזור שם, ורוצה אפילו לשפץ את המוטל הישן, ולפתוח חדרים חדשים ללינה. אז אם אתם מבקרים במקום, נשמח שתרשמו לי בתגובות איך זה נראה היום. סך הכל עצירה מהירה, להסתכל לעשות כמה תמונות. לצערי אני הגעתי 5 דקות לפני הסגירה, ולכן חוויתי את המקום רק מבחוץ, אבל עדיין זה מרגיש מיוחד. עליתי על האוטו בדרך לנקודה שבה אני ישן הלילה. וויגוואם מוטל. אומנם אנחנו בקליפורניה, אבל הדרך עדיין מדברית מאוד. תחשבו רגע מה חשבו האנשים שברחו מסופות החול ונסעו ימים שלמים כדי להגיע לקליפורניה. רק בשביל לראות שוב מדבר בעיניים, כאילו הם בכלל לא עזבו את הבית. בנוסף אני התקבלתי בברכת שלום קליפורנאית, כשראיתי את מחירי הדלק באיזו תחנת דלק רנדומלית, שהייתה על החיבור בין רות 66 לאינטרסטייט. ושימו לב, המחירים פה זה בדולר, לא בשקל. ברוב המדינה זה עולה בערך $3.5 לגלון נגיד, כאן זה היה $6.5 לגלון, שזה בערך 6 שקל לליטר, ממש מחירים של הארץ. שעתיים אחרונות להיום והגעתי למוטל. הוא ממש מזכיר את המוטל מהסרט מכוניות, ולפי מה שהבנתי, המקום הזה זה גם ההשראה למוטל בסרט. לילה טוב. ויום חדש לפנינו, בקטע האחרון שלי על רות 66. המוטל עצמו היה קלאסי ונחמד, לא מפואר או משהו, אבל אותנטי מאוד, ואני נהניתי שם. קשה להסביר את זה, אבל איכשהו כל הטיול, מהעיירות הקטנות ועד למוטל שישנתי בו, נותנים הרגשה של מסע אחורה בזמן. אני מטייל בעבר, כשכמה קילומטרים לידי נמצאת שיא הטכנולוגיה של קליפורניה, האינטרסטייט החדש וכו'. אין ארוחת בוקר או מסעדה במקום, אבל יש עמדת קפה וחנות מזכרות חמודה. סך הכל כל הדבר הזה היה לי משהו כמו $100-110 ללילה. תחנה הראשונה שלי להיום, הסניף הראשון של מקדונלדס בעיר סן ברנדינו. מי שמכיר את הסיפור של מקדונלדס, או כמוני צפה בסרט, יתבלבל קצת. אז הנה, הסניף הזה הוא המקורי של שני אחים מקדונלדס שהקימו את המסעדה. היום זה מוזיאון ואין שם מסעדה פעילה. היא עבדה בין השנים 1940-1948, ושם בעצם הם המציאו את הספידי סרוויס, שזה הדרך שלהם להפוך את השירות להכי אפקטיבי ולהוציא המבורגר מלקוחות במהירות. ואפשר לראות את המטבח הישן בפנים. אז מה יש כאן? יש פה שלטים מקוריים מהשנים הראשונות, פריטים מקוריים מהמסעדה הישנה, קופסאות אוכל, מדים של עובדים, מפיות, פרסומות, פריטים מקוריים מהסט של הסרט, בעצם הסרט על מקדונלדס שצולם לפני כמה שנים, והצעצועים והמרץ שחולקו עם הארוחות של מקדונלדס, מה שאני למשל זוכר מהילדות. כל מיני מונדיאלים, סרטים שיצאו וכל מיני כאלה אם אתם מכירים. יש שם אפילו כמה כתבות בעברית. הקטע שלו הוא להראות איך הכל התחיל, ולהראות איך נולדה אחת ההצלחות בעולם הפאסט פוד, והשיטה שהפכה לסטנדרט עולמי. למי שמעוניין, לא רחוק משם ב-LA, משהו נראה לי כמו שעה-שעתיים נסיעה, יש סניף יותר חדש של רוי קרוק. זה בעצם הבחור שהצטרף לאחים והפך את מקדונלדס לרשת. הסניף הזה הוא הראשון בסגנון התעשייתי, עדיין עם העיצוב הישן, אבל כבר אחרי שהחברה הפכה לרשת. הוא פעיל היום, וזה הסניף הפעיל הכי ישן של מקדונלדס. הווייז דלוק ונוסעים לאלמרס באטל טרי רנץ', כ-50 דקות נסיעה. בעיקרון קצת חזרתי אחורה במסלול שלי בשביל להגיע לחוות הבקבוקים, בגלל שבלילה אני צריך להגיע למוטל. אם יש לכם זמן ואתם מגיעים ביום מאריזונה, אפשר לעשות את זה לפני סן ברנדינו, וזה גם קצת יותר הגיוני. מהר הגדולה אני חזרתי שוב לרות 66, וחלפתי על דיינרים וחנויות בסגנון הישן והטוב.
you could see this. הגעתי לחווה ושוב הייתי כאן די לבד, מה שהיה די עבירה. הסיפור של המקום הוא בעצם אלמר לונג. הבחור התחיל את הפרויקט בשנות ה-90, ומצא דרך מעניינת למחזר בקבוקי זכוכית, הוא הפך אותם בעצם לעצים עם גוף מתכת. ביחד עם האור מהשמש, זה יוצר צבעים מעניינים, ולאט לאט נוספו עוד עצים, בברכאות כמובן, ועוד כל מיני פריטים מיוחדים בעבירת אמריקנה. בסוף יצא לו מקום מעניין ומוזר על רוט 66, שהמון תיירים עוצרים בו, מצלמים וכו'. אחלה צירה קצרה או ארוכה, וסך הכל אחלה מקום לעשות בו תמונות מעניינות. ועכשיו משהו שאני לא הבנתי. מה הקטע שכל שלט ישן בארצות הברית יש בו חורי ירי? טוב, אז אנחנו פה בחווה, חוות הבקבוקים של אלמור. יש פה גם את כיפת ברזל בצעירותה. וכן, מקום די מטורף, מה שהולך פה. כיפת הזהב, רגע, נחפש פה רגע את הציפורים ששרות. אז בעצם מכאן אני המשכתי את הטיול שלי בקליפורניה, דרומה לפארק בשם ג'ושוע טרי, ואז LA, כביש החוף, יוסמיטי ועוד כל מיני מקומות. הסרטון הבא שאני אעשה יהיה על הטיול הזה, אז תישארו מעודכנים. כשאני הייתי במזח בסנטה מוניקה, שנמצאת ליד LA, הגעתי לנקודה האחרונה על הכביש. מצחיק שיש שם כל כך הרבה תיירים שמתלהבים ומצלמים את המזח, כשהרבה אנשים בכלל לא שמים לב לשלט ויודעים מה זה. ראיתי גם אנשים שלא ממש הבינו מה יש שם, ועדיין הצלמו עם השלט. אמנם לא טיילתי את כל הכביש, אבל כן הרגשתי סגירת מעגל כלשהי שם. בעיקר כשמגיעים פתאום לאוקיינוס ולקצה המערבי של ארצות הברית. מכאן המשכתי לטייל, ולאורך הרוד טריפ שלי הגעתי לכל מיני מקומות על רוט 66. אז החלקים הבאים הם מימים וטיולים שונים, אבל כללתי גם אותם בסרטון. גם כשמטיילים לא רק על רוט 66, אפשר לפגוש אותה. ומזווית אחרת זה מראה כמה זאת באמת הייתה ה-Mother Road, ואיך היא פשוט הייתה העורק הראשי של המדינה והשפיעה על הכל. בדרך לאלבקרקי, ניו מקסיקו, עברתי ליד רוט 66, אבל לא ראיתי איזו עצירה מיוחדת בדרך שלי. סתם איזה משהו מצחיק זה שדווקא בקטע הזה, כשראיתי את רוט 66, זה האזור שבו קיבלתי דוח תנועה, פעם ראשונה ואחרונה בארצות הברית. כשהסתובבתי במרכז העיר, היה שם מפגש רכבי אספנות ממש מגניבים. ושוב, כמו בחוות הבקבוקים, גם היה שם כל מיני אלמנטים מוזרים כאלה, אמריקאים של פעם. החבר'ה עם הרכבים הם אנשים מבוגרים, ואני רציתי לראיין כמה מהם בווידאו, אבל הם לא ממש הבינו אותי ולא רצו. מניו מקסיקו המשכתי לטקסס, ששם יש תוואי לא קטן של הכביש. הטיול שלי היה בדרום טקסס, ולכן אני לא הצלחתי לעשות את כל מה שרציתי. למשל, ויתרתי על מוזיאון חוט התיל. מקום עם המון סוגים של חוטי תיל וההיסטוריה שלהם. ההמצאות לאורך השנים, ההיסטוריה של הקאובויס באזור, ובעצם ההתפתחות של תחום הבקר בטקסס. בסוף אפשר אפילו לקבל או לייצר, אני לא זוכר מה מהם, חוט תיל כמזכרת. למי שמעוניין, המקום נקרא Devil's Rope Museum, וזה נמצא בעיירה בשם מקלין. מה שכן הצלחתי להכניס למסלול הוא הקדילק רנץ' בעיירה אמרילו. כאן הכביש המהיר ורוט 66 עוברים אחד ליד השני ממש במטרים בודדים. המקום עצמו הוא מיצג אומנותי משנות ה-70, בעצם שמו 10 קדילקים הראש באדמה, בזווית של מגדל פיזה באיטליה. המכוניות לא היו מקולקלות או משהו, הם פשוט לקחו רכבים עובדים לגמרי. המיצג ניסה בעצם לעשות כבוד לתעשיית הרכב האמריקאית, אבל מצד שני גם לתת ביקורת על תרבות השפע והצריכה האמריקאית.
איך רכב חדש לגמרי מוחלף ונגבר באדמה. בהתחלה הרכבים כמובן היו חדשים לגמרי, אבל די מהר אנשים התחילו לעשות ונדליזם. בעצם לרסס גרפיטי על הרכבים, לשבור חלונות, לחרות שמות וכו'. בשלב מסוים היוצרים שלו פשוט אימצו את זה, והפכו את זה למקום שבו כל אחד בא להשאיר את החותם שלו. לאורך השנים היו אירועים שבהם צבעו את המכוניות כסמל למשהו, או שפשוט עשו ריסטארט וצבעו אותן בצבע אחיד בשביל להתחיל מחדש. מקום מעניין בשדות של טקסס. Welcome to Chicago, עיר הרוחות החזקות. העיר מיוחדת בגלל הרבה דברים, ואליהם אני אגיע כבר בסרט שנמציא בהמשך על הרוד טריפ המלא שלי. אבל שיקגו מסמלת גם את תחילת המסלול של רות 66 כנקודה על המפה, וגם בצורה סמלית את המעבר מהחוף המזרחי המפותח, שיקגו, דיטרויט, ניו יורק, אל המערב וקליפורניה. כמו במזח בסנטה מוניקה בקליפורניה, נתקלתי בשלט קטן שפשוט נבלע בתוך העיר המטורפת הזאת, בתוך כל הרעש, הרכבות וגורדי השחקים. רות 66, שיקגו, תחילת הדרך. התנתקתי מהסביבה לרגע, ופשוט הרגשתי תחושה מוזרה כזאת של קרתה פה היסטוריה. המסע שעשו המתיישבים הראשונים, ואת החיבור של אמריקה הקלאסית, עם מה שאני רואה היום. אני חושב שזה בעצם הסיכום הכי יפה של כל הטיול הזה, והכביש המיוחד הזה. מהחמורים של אוטמן עד לבניינים הענקיים של שיקגו. קרתה פה היסטוריה. Gone, but not forgotten. הכביש עצמו איננו, אבל הוא לא נשכח. ואני זכיתי לקחת בזה חלק.